אילם בן? ציון. ואיפה אתה גר? מצח עיגולים. איפה? בסופר. בסופר לא. איפה אתה גר? בגאו? דברה. דבורה? כן. אילמוש, איפה אתה גר? דברה. בגאו? עולים. ואיפה אבא שלך עובד? בסופר. איפה הוא עובד? בסופר פעם. נכון, כל הכבוד. וואו, כמה ממתקים יש לך. מה זה? ממי קיבלת? אמא. אמא, כן. תגיד ביי ביי. ביי ביי. תגיד, תן לי נשיקה באוויר.